טוב לכם, מוצ"ש עם נשמה, והפעם חזק חזק ונתחזק. איך בעצם חסדים, עזרה לזולת, חסד, משפיעים על החיים של יהודי? אנחנו יודעים שבארץ אנחנו נשפעים בהרבה מאוד ארגוני חסד שעוזרים להרבה מאוד אנשים, למוגבלים, לקשישים, לילדים בסיכון, לעמך ישראל. ואנחנו כאן נטפל וניגע בכמה זוויות ונראה איך בעצם כשאדם מחפש משמעות פנימית הוא עוזר גם לעצמו וגם לאחרים. אז אנחנו כאן עם כמה וכמה אורחים. הציר המרכזי שלנו דוקטור יקיר קאופמן ממשרד הבריאות, הממונה על הנהלים והסטנדרטים באגף לרפואה כללית במשרד הבריאות. שבוע טוב לך. שבוע טוב מורך. אז אנחנו שומרים על מרחק לפי הנהלים. לא נדבר איתך על חיסונים, אבל נדבר איתך על החיסון, החיסון לנשמה שלנו. בעצם איך אדם, במיוחד עכשיו, בתקופת הקורונה, כבר חודשים רבים עברו, יכול אדם להידרדר מאיגר רמה לבירה עמיקתה. אנשים שנמצאים לבד בבית, בלי בני משפחה שמבקרים אותם, בלי תעסוקה פנימית, עלולים, כפי שאתה מעיד, להידרדר, וגם נתונים מעניינים איך בעצם כשאדם עוסק בפעילות פנימית, במשמעות פנימית בחיים שלו, במשהו שהוא באמת אוהב, איך זה למשל מונע ממנו אלצהיימר, כמו איזה מחקר שתציג ממש בקרוב. אבל עוד נדבר כאן עם, ונודה כמובן לאכסניה בלב אחד, ועם החבר הנהלה שמצא איתנו כאן, רב אהרון שטרייכר, שבוע טוב לך. שבוע טוב ומבורך לך ולכל הצופים. אתה ככה בקצרה, הארגון הזה שכמו הרבה ארגוני חסד מטפלים בעצם במה, בנערים מצרכים מיוחדים, נכון? נכון, כל המטרה בעצם של הארגון הזה בלב אחד זה לתת שמחה לילדים המיוחדים, וגם אני קורא לזה חופש להורים. עוד מעט, אז תספר לנו בעצם איך זה משפיע גם על הילדים וגם על מי שעוסק בהתנדבות הזו. כפיים יגיע לשימי ולכל הלהקה כאן שגם מסמכים. מסמכים בבתי רפואה, את החולים, במחלקות השונות. ולא רק חסדים עם צרכים מיוחדים ולא רק חיפוש משמעות פנימית, אלא גם עניין של פיוס שעושה טוב לנפש, לא רק לגוף. שכשאדם, ולצערנו אנחנו נתקלים בלא מעט מקרים, גם אתה מכיר את זה רבו של אלצמן בתור קאוצ'ר, כשנתקלים בהרבה מאוד מקרים שנתקים בין הורים לילדים, לא חודש חודשיים, שנים רבות, בין אחים, בין ידידים, בין מכרים. רק השבוע ברדיו, לא נזכיר שמות, אבל אמא של שרה בישראל מדברת ופותחת פה על הבת שלה ברדיו. אז כל כך אפשר לנצל לכלי התקשורת לחבר בין המשפחות ולא ליצור פירוד. רב עוז לורי, ראש כולל לב אריאל, הוא אחד כזה שלא רק לומד תורה ומחזיק אברכים, אלא גם מפייס בין ידידים, מכרים, בני משפחה, גם על סיפור של אבא לבן 20 שנה שלא דיברו ביניהם, עוד מעט הפרטים האלה. אנחנו רוצים להודות באמת לכל אנשי הצוות שלנו כאן, אברי מקלגר, חברת הדרן, אלחנה בן חיים, מנכ"ל התוכנית, לקוראים אורי רווח, ואנחנו איתכם כל מוצאי שבת, מוצ"ש עם נשמה, עם סיפורים מעניינים, דברי תורה והורה, בעבורכם צופים יקרים, אני מקווה מאוד שתהנו גם הפעם הזו. אז בואו נתחיל עם הלהקה, סמכו אותם ומיד מתחילים עם דוקטור יקיר. Oh, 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 oh
לבתי חולים, לשמח חולים. זאת אומרת, בתי רפואה, כי כשאתה נכנס לבית חולים, אתה לא נכנס להיות חולה, אתה נכנס להיות בריא. בתי רפואה, יש לנו כאן דוקטור. דוקטור יקין קאופמן, באמת, זו זכות גדולה. יש לנו זכות גדולה לשמח חולים, באמת. אנחנו נדבר עוד בהמשך על זה. דוקטור יקין קאופמן, משרד הבריאות, על חיסונים לא נדבר איתך, אבל בטח, ובטח על חיסון הנשמה. חיסון הנשמה במיוחד בתקופה האחרונה שעברנו, שהיא תקופה מאוד לא פשוטה בעבור לא מעט אנשים מבוגרים, קשישים בעיקר, שנשארים בבתים לבד, בודדים, בני המשפחה, מבקרים אותם רק מהמדרכה, עושים שלום, לפעמים מהדלת, רחוק, 3-4 מטרים, שזה בעצם מותיר אותם לבד, וחלה הידרדרות גם גופנית וגם נפשית בגלל הדברים הללו. אבל בואו ננסה אולי להבין באמת איך זה קורה, איך בעצם אולי דרך עכשיו התוכנית הזו שמישהו צופה בנו ידע איך להתייחס לבן משפחתו אחרת בזכות הדברים שאתה הולך להגיד כגורם מאוד מקצועי במשרד הבריאות. מה קורה לאדם כזה קודם כל? אני רוצה להבין ברמה הנפשית. אז תודה אורי ושלום לכל הצופים. זה בדיוק התחום ההתמחות שלי. אני כנורולוג בתחום של נורולוגיה התנהגותית, אנחנו עוסקים באנשים מבוגרים ובמיוחד במצב הקוגנטיבי, הזיכרון, היכולת הנפשית והשכלית של האדם. לצערנו בתקופה, בשנה האחרונה, עם הסגר, הבידוד וכו', אנחנו לצערנו רואים ירידה אצל אחוז מאוד גבוה ומדהים של אנשים מבוגרים. יש כבר מחקרים בנושא הזה. המחקרים מעידים על כך שאנשים שנמצאים בבידוד, בבדידות, ובמיוחד באנשים מבוגרים, הדבר זה גורם לירידה בכל התפקודים, ירידה תפקודית כללית, ירידה נפשית, אנשים נכנסים יותר לחרדה, לדיכאון, אנחנו רואים ירידה פיזית, בגלל שאנשים לא יוצאים מהבית, אז היכולת שלהם ללכת ולשמור על שיווי משקל, צריך להבין שהדברים האלה אצל אנשים מבוגרים הוא מאוד שברירי. אנשים ברגע שהם יורדים בפעילות שלהם ובאינטראקציה החברתית שלהם, המוח האנושי זקוק לאינטראקציה החברתית והגירוי הקוגנטיבי, הגירוי השכלי, כדי באמת לשמור על תפקוד גבוה. אז מצד אחד אתה באמת נשמר ושומר על הוראות משרד הבריאות כדי לא להידבק בקורונה. מצד שני אתה נדפק, תסלח לי נפשית, כי אין לכם מי לדבר, אין לך עם מי לשוחח. אז ולא רק זה, יכול להיות שגם יהיה השלכות של שנים אחרי זה, נכון? שאנשים פשוט יפתחו כל מיני מחלות נפשיות. נכון, מידך, בוודאי שאנחנו חייבים לעשות את הכל כדי להיזהר, לא להידבק בקורונה. אבל יש, צריך למצוא את האיזון המאוד מאוד עדין והנכון. זאת אומרת, לנסות להמשיך בפעילויות הללו, בפעילויות הקודמות, אבל בצורה בטוחה, וזה אפשרי. יש הרבה עיריות ומועצות שממשיכות את הפעילות לאנשים מבוגרים, אבל בצורה מובטחת, כמובן עם מסכות, באזור עם ריחוק חברתי. חלק גדול מהפעילויות נעשות בחוץ, ושומרים על מקומות עם עברור, לפי התו הסגול, אבל חייבים את המשך הפעילות. אדם מבוגר שסגור בתוך ביתו רק באינטראקציה עם מטפל או מטפלת או עם בן משפחה שמדי פעם מגיע, יש סכנה של הידרדרות וצריך לפי התו הסגול, לפי הכללים, לשמור על המשך הפעילות, כי זה מה ששומר על בריאות המוח. אבל זה יכול מאוד להיות שבצד שני אנשים ימותו קיים לבד, ימותו מהבידוד, ימותו מהבדידות וימותו בריאים. נכון, אנחנו יודעים שבדידות זה אחד הגורמי הסיכון הרציניים לתחלואה בכלל ובפרט באנשים מבוגרים. למשל באנגליה יש כפר שר או שרה לענייני בדידות. באמת? באמת. הם זיהו שמבחינה רפואית... איזה סוג דברים זה... לאיזה סוג מחלות הם גורם? אז ככה, כשאנחנו מדברים על בריאות, כמו שארגון הבריאות העולמי הגדיר, בריאות, הגדרת הבריאות זה איכות חיים ברמה הפיזית, החברתית, והנפשית ואפילו גם הרוחנית. זה, באנגלית זה נקרא מנטלי, מנטלי זה גם נפשי ורוחני. זאת אומרת, ככל שאני משפר את איכות החיים הפיזית, החברתית, הנפשית והרוחנית, אני בעצם מגיע לרמת בריאות. בידך, אם יש לאדם בדידות,
חוסר תעסוקה, חוסר משמעות, דיכאון וחרדה, אלה גורמי הסיכון שהם אפילו ברמה של גורמי הסיכון הגופנים שכולנו מכירים, לחץ דם, יתר לחץ דם, חוסר פעילות גופנית וכו' וכו', כל הגורמים האלה, הגורמים הנפשיים והחברתיים, השפעתם היא לפחות כמו הגורמים הגופניים, ואפילו יותר מזה. יש מחקר שככה בשיחה המורדמת דיברנו, 900 אנשים שעקבו אחריהם במשך 7 שנים, לגבי הקשר לאלצהיימר, מחלת השכחה, ומצאת הקשר הדוק בין אנשים שיש להם משמעות פנימית בחיים, נכון. לבין אנשים שבעצם אין להם שום דבר שהם עלולים יותר לחלות במחלה הזאת. נכון, יש מחקר באמת שנעשה על ידי אחד הקבוצות החזקות ביותר במחקר באלצהיימר, זה התחום שלי, שאני עוסק בו, שבו עקבו אחרי 900 אנשים מבוגרים בקהילה בריאים לחלוטין, עקבו אחרי במשך 7 שנים, וראו מי פיתח את מחלת האלצהיימר, הדימנציה, שמופיין על ידי ירידה קוגניטיבית, שכחה, ירידה בזיכרון וכו'. ומצאו שהאנשים שהיה להם יותר משמעות בחיים, הסיכון שלהם לחלות במחלת הדימנציה והאלצהיימר, ירד בסדר גודל של פי 2.4. זאת אומרת שאדם יש לו משמעות בחיים, הוא יודע למה הוא קם בבוקר, הוא יודע שהוא יוצא לפעילות, ובעיקר שיש לו משמעות שהוא עוזר לאנשים אחרים, שהוא יודע שהוא עושה משהו שהוא משמעותי עבור מישהו אחר, כמו מעשה חסד, זה ממלא אותנו במשמעות. ובאמת, אנחנו כחסידים יודעים את הדברים של הרבי מלובביץ' שכבר אמר לנו לפני כמה עשורים, שהתפקיד של השליחות זה התפקיד הכי חשוב. מה זה שליחות? שליחות זה לחשוב כל הזמן לא מה אני צריך, רק מה אני צריך, אלא מה צריך ממני. אם אני חי בתודעה של שליחות, שאני כל הזמן עושה למען עולם טוב יותר, לעזור לאדם אחר, אני מתמלא במשמעות. כשאדם מתמלא במשמעות, הוא שומר על בריאות, גם בריאות קוגניטיבית, גם אין לו בדידות כי הוא עוסק עם אנשים אחרים, גם יש לו פחות דיכאון, יש לו פחות חרדות, יש לו יותר תעסוקה, ותעסוקה אנחנו יודעים זה דבר שמונע מחלות. כן. ולכן מאוד חשוב לחיות בתודעה של שליחות, גם אגב בתקופה הזאת של קורונה. בפרט, אדרבה. בפרט בתקופה של קורונה, להמשיך את הפעילות עם אדם למד, עם אדם התנדב. אני את כל הפציינטים והמשפחות של הפציינטים אומר להם, רבותיי, להחזיר באופן מאובטח לכל הפעילויות. אם אדם יתנדב לחזור... יש לך גם עוד פרויקט ביקור בריא, שאתה רוצה ככה עכשיו להדוות במשרד הבריאות, לבוא לרופא לא כי אתה חולה, כי אתה בריא. אבל דיברנו על מחלה, ואני חושב שאתה מסתכל על המילה מחלה, ואתה מכניס בה את המילה מכילה. כי כשאדם באמת מוחל למישהו שפגע בו, הוא בעצם מסיר ממנו את המחלה. יש לנו גם את רב עוז לורי, ראש כולל לב אריאל, שהוא בעצם לא מעט בשליחות כזו, לא רק בלימוד תורה, אלא לצאת החוצה ולפייס בין הרבה מאוד אנשים. פייסת רב עוז, נכון, בין אבא לבן, ש-20 שנה לא דיברו, ולא מעט מקרים כאלה יש לנו, שאנחנו בודקים על הרבה מאוד נתק בין משפחות, ברוגזים, מטענים שליליים שסוחבים שנים, ויש פתרון. אני אומר ש... לגשת לאבא ובן שלא מדברים 20 שנה, זה פשוט כאילו, אתה לא יודע מאיפה להתחיל, מה תגיד לו. במיוחד שבמקרה הספציפי הזה, האבא ניגש ואומר לי, תשמע, אני לא מדבר עם הבן שלי 20 שנה. ואומר לו, אתה יודע אם הוא מתחתן, אתה יודע אם יש לו ילדים, אני לא יודע כלום. יש לי רק את המספר טלפון שלו, אם תוכל להשיג לי אותו, לדבר איתו, אני רוצה להיפגש איתו, אני רוצה לדעת מה המצב שלו. ובמקרה הזה, זה היה מכיוון שהיה איזה סכסוך בין אשתו אליו, ואשתו יצא מהבית, היא לקחה איתה את הבן שלו, וגם הסכסוך בא בעקבותה, בעקבות הבן, שהוא היה ככה ממש בגיל צעיר, והסכסוך הזה נמשך במשך שנים, שפשוט לא יאומן לראות איך קשר דם של אבא ובן שלא מדברים 20 שנה. וכשניגשתי, כשהתקשרתי לילד, אז שאלתי אותו, אתה יודע, יש לך אבא, אתה יודע שיש לך אבא בכלל? הוא אומר לי, כן, אני יודע, אבל אני לא יודע אם הוא חי.
אמרתי לו, תשמע, אבא שלך התקשר אליי בשביל שהוא רוצה לדבר איתך. אתה מעוניין, אתה רוצה שאני אתחיל את זה? אני פשוט, עסקנו בקלה וחמותה, ניסינו לפייס, וברוך השם הצלחנו כמה פיוסים, אבל כשניגשים לכזה מקרה, אתה פשוט לא יודע איזה מילים להגיד, כאילו, מה תגיד לו? 20 שנה עבר, אמרתי לו, אתה נשוי, יש לך ילדים? אבא שלך יודע שאתה נשוי? אבא שלך יודע שיש לך 3 ילדים? הוא אומר לי, לא, אני אומר לך 20 שנה, לא היה לנו קשר. זה נתק הקשר, זאת אומרת, הגיע מהבן או מהאבא, או משניהם, זה משהו... זה התנתק בגלל ההורים. סכסוך בין ההורים. סכסוך בין ההורים, ואז עם אלה התנתק הקשר עם הילד. כן, ואנחנו באמת, לא מעט מקרים, בנושא שאנחנו עוסקים בו, דוקטור יגיר גם יעיד עליו, שכשאדם בעצם מפרק את המטענים השליליים ומוכל, אז הוא גם מרגיש נקי, מרגיש חלק, מרגיש שיכול לפתוח דרך חיים חדשה, ולא כל הזמן עסוק בזה, אבל עוד לפני כן, כשאתה מגיע למקרים כאלה, רב עוז, שאתה מפייס, איך התחושה היא, איך זה עוזר גם לך? אני אומר שברגע שאדם מנסה לפייס, במיוחד במקרים כאלה, צריך לשים את כל האגו בצד. וכשאני ניגש לשניים שאני יודע שהם לא מדברים, או אח ועוד אח, שהם גם לא מדברים 10 שנים, אני אומר, דבר ראשון, בוא נוציא את האגו, בוא נוציא את הרגש הזה שאומר לך, תשמע, הוא עשה לי, והרבה פעמים הם לא זוכרים על מה הם רבו, וגם כלפיי, אני כאילו נכנס לזה, למציאות הזאת שאני לא מדבר 10 שנים, ואני אפילו הרבה פעמים לא זוכר למה זה קורה. וצריך פשוט לשים את כל האגו בצד ולהסתכל. זה עוד ביקש שטיפלת על לפייס בין שני אחים שעשר שנים לא דיברו. כן, אבל דווקא בעניין הזה שאדם ניגש ולפייס, ואני אומר שזה נשמע דבר קשה, שהתחלנו לעשות את זה, אמרתי, אני כל כך רחוק מזה, איך אני אתחיל? איך באמת התחלת עם התחום הזה, עם הדברים האלה? אז זהו זה, שבהתחלה זה היה עם רבי אורי, שעשינו איזו תוכנית על פיוסים, וככל שהתחלתי לגוע בזה, ראיתי שזה דבר שהוא ממש קל לעשות אותו, להיכנס בתור גוף שלישי, שיש הרבה מריבות שהם מחכים משני הצדדים בחיליון עיניים, שיבוא המתווך הזה ויקח את הלבבות ויחבר אותם שוב פעם, ועשיתי את זה, אני אומר, גם עם קלה וחמותה, שהבעל פשוט בא אליי לבית ואומר לי, אתה לא יודע, אני אסיר תודה שלך, אני תמיד הייתי בין הסדן הפטיש, בין אשתי והילדים שלי לבין אמא שלי וההורים שלי, שאני הבן היחיד שלהם, ולא יכלתי לדרוך שם כל כך הרבה שבתות, ופשוט באת ועשינו להם מפגש במלון במבשרת, שם באיזה מקום ישבנו שם ופשוט... איך מפגש כזה נראה? כי כל אחד הוא בא עם... אני, כאילו, בהתחלה זה כמו שלהניע את הרכב, אתה פשוט צריך לתת לו את ההצטה, אתה פשוט נותן להם את ההצטה, ואתה רואה איך הכל זורם, ואחרי זה... הכל יפתח. פשוט כאילו, אתה רואה, והם אומרים, איפה היית עד עכשיו? אתה צריך לראות דמעות בעיניים של אנשים שלא מדברים במשך שנים, ואומרים, איפה היית עד עכשיו? למה בזבזת לנו כל כך הרבה שנים שנתק בין משפחה שהיה אפשר בעצם להשיג כל כך הרבה דברים? אתה בתור קאוצ'ר, מה עושים במצב כזה? איך בעצם נותנים לאנשים את הכלים בלי להתבייש, בלי ככה להיות עם אגו מנופח ולזרום קדימה לפיוס, לאהבת חינם? בסך הכללי, כל בן אדם שהוא בעצם רב, הוא רוצה להשלים. אבל כמו שהוא אומר, יש להם אגו, ואף אחד לא רוצה להוריד את האגו שלו, כאילו אני ויתרתי, ואני כאילו בא לבקש מחילה וסליחה. וזה מה שהוא אומר, צריך מישהו באמת שייתן פה, יהיה הבן אדם באמצע, שישבור את הקרח. שהוא כאילו יבקש את הסליחה. בדיוק. פשוט ברגע שאתה נכנס... זה זורם. כן, שאתה נכנס לעשות את השלום, אני באתי לבקש סליחה, חבר'ה, בואו נשאיר את הסליחה בצד, אני עושה את זה, אני אשרף, העיקר תשלימו. וזה פשוט מדהים לראות שאנשים שהם... היה לי שתי אחים שלא דיברו 10 שנים, הם רבו על איזה רכב, שמשהו לא הסתדר להם. על כלום. כן, ופגשנו אותם במלון רמדה פה בירושלים. זה היה פשוט מדהים לראות אותם מפגשים, ועשיתי להם שיחת ועידה, כאילו אני בשיחה, אני ככה נותן את ההקדמה 5 דקות, ואז הם מדברים, ובמלון רמדה הוא נכנס, רץ לאח שלו, חיבק אותו, נשק אותו, ושניהם בוכים, רק בוכים, אין מה לדבר, מה תגיד? ואני עומד ככה בסטאז' ומסתכל. רגע, מה נסגר עם הסיפור של אותו סיפור שהתחלת עם האבא והבן? מה נסגר שם? אז כן, אז הבן הגיע, ואז אני אומר לו, תראה, אבא שלך, תיגש אליו,
זה היה מקרה, כאילו, שלא היה היכרות, הוא לא הכיר אותו, והוא בא עם הילדים שלו. 20 שנה. 20 שנה. ואבא מסתכל על ככה על אשתו ועל הילדים, ודבר ראשון... הנכדים שלו. התגעגעתי אליך. אני אומר לך, זה פשוט צמרמורת בכל הגוף. לראות אבא שאומר לבן שלו אחרי 20 שנה, שיש לו ילדים, התגעגעתי אליך. ואז אני אומר לבן, זה אבא שלך. כאילו אני מגלה לו... שזה אבא שלו, ואז הוא מסתכל על אבא שלו, ושניהם גם מתחבקים ומתנשקים, ודווקא אותו שבוע שהם נפגשו, הם עשו שבת ביחד. וואי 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 וואי. כל הכבוד, כל הכבוד. אברון שטרייכר, עוד מעט נדבר כאן על הפעילות שלכם, ילדים באמת עם צרכים מיוחדים, אבל בזכותך נחזור לשימי עם הלהקה, ועוד שיר ומיד חוזרים אליך. חסדים, עזרה לזולת, איך בעצם כל הדברים הטובים האלה, פיוס בין אנשים, עוזרים לנפש. המשמעות הפנימית שבעבורה אנחנו חיים היא זו שמחזיקה אותנו ביום יום. אני זוכר סיפור על סיפורות הרבנית צירה מורגנשטיין בזמנו, על רבה, רבו של פרוינד, שהוא בעצם ליקט כל מיני אנשים שהיו קצת עם ליקויים בנפש, אתה יודע, עם דיכאונות וסטרס, והוא נתן להם לעשות סלי מזון. סלי מזון ומצרכי מזון לאנשים נזקקים. אחרי תקופה מסוימת שהם פעלו למישהו אחר, למען מישהו אחר, הם נבראו ממש, ממש התרפאו מכל הסטרס שהיה להם, ככה היא סיפרה. ואני שואל אותך, בארגון שלכם בלב אחד, באמת יש הרבה מאוד ארגונים, ואתם אחד הארגונים שנותן לנו כאן את האכסניה לשדר את התוכנית הזו, איך עוזרים לאנשים האלה, לצרכים המיוחדים? אז ככה, ארגון בלב אחד כשמו כן, הכל זה לב אחד, לב שלם, כמו שאתם רואים כאן את המתנדבים היקרים. בעצם הארגון בלב אחד מתחלק לכמה אגפים. יש בעצם את השגרה שזה היום יום. למי עוזרים? בעצם לכל סוגי, נקרא לזה בעלי צרכים מיוחדים, מוגבליות, אנשים שחולים בבתי חולים, ימי הולדת לבעלי צרכים מיוחדים. זה בעצם, יש כל כך הרבה לצערנו בתחום הזה של החולי, אז זה בעצם מה שהארגון הזה עושה. הארגון הזה מנקז את הכל, והמתנדבים העיקרים שאתם רואים כאן, אלה מדי יום, גם בשבתות, שבתות כמובן בלי הכלי נגינה, הולכים למוסדות, נמצאים עם חולים בבתי חולים, מקיימים שבתות, שבתות מיוחדות, שההורים יכולים לנוח בזמן הזה. צריך להבין, אנחנו בדרך כלל, כשאנחנו מדברים על הילדים,
צריך לא לשכוח את המשפחה. יש משפחה שעומדת מאחורי הילד, מאחורי הילדה. הם גם עוברים את אותו... הם עוברים את זה במשך כל השנה, וזה קושי, אין להם חופש, שלא נדע, אבל מי שקצת שומע את הסיפורים... שאין לנו באיזה סיפור שניים שאתם... אז אין להם יום ואין לנו לילה. אנחנו יודעים, בפרט על תקופת הקורונה, כל היום במוקד של הארגון בלב אחד, הטלפונים לא פוסקים. משפחות שפונים שוב ושוב ומבקשים, כמובן... מה הבקשות שלהם? כן, אז רובם זה להגיע למשחקיות. עכשיו גם אנחנו נמצאים פה באחת מהמשחקיות של בלב אחד. יש עוד כמה משחקיות ברחבי הארץ. והמשפחות מבקשות, בגלל שהרבה גם בחינוך מיוחד, עכשיו זה דווקא טוב שכן הממשלה ישרה את זה לקיים את הלימודים, אבל כפי מי שזוכר, בסגר הראשון לא היה קיים את זה. אחד הדברים שהם עושים זה בעצם הטאבלט, אתה רואה פה טאבלט של חברת הדרן, שבעצם מחלקים את זה לאנשים בבתי חולים ולתת להם תעסוקה, לתת להם משהו לשחק איתו. לא רק זה, לא רק בבתי חולים, אלא את הטאבלט הזה שאתם רואים כאן, יש בארגון, כמות כזו, ברוך השם, גם תודות לאדרן. והמשפחות עכשיו, בזמן שהילדים נמצאים בבית, הם מגיעים לארגון... תן לי דוגמה מהחיים, סיפור שבאמת נורא נורא מרגש, על אנשים שנזקקו לישועה מיוחדת, נפשית וגופנית, משהו שבאמת אפשר להבין, עד כמה באמת החסד שלכם עזר לאותה משפחה או לאותה נפש. אז יש לנו אפילו מקרים של מתנדבים, שהיה אפילו מתנדב שהוא היה חולה איזושהי תקופה, והמתנדבים העיקריים שאתם רואים כאן שמחו אותו, ולאחר שהוא עברי, בעצם שמחה זה בריאות. אדם שהוא שמח, הוא יהיה בריא תמיד. הוא היה חולה בקורונה? לא, הוא היה חולה באיזשהו מחלה. אוקיי. ואחרי שהוא עברי מהמחלה הזו, הוא בעצם הגיע להתנדב. בתור אחד מן המתנדבים, ואת אותם כוחות שהוא שאב בזמן של השמחה שהמתנדבים של בלב אחד נתנו לו, עכשיו הוא יודע לתת את זה הלאה, והוא הולך לבתי חולים, למוסדות לבעלי צרכים מיוחדים, הוא מתנדב במשחקיות ועוד ועוד. כן, כל הכבוד, כל הכבוד למתנדבים. כל הכבוד. כל הכבוד למתנדבים, באמת. כן, כן. דוקטור יקיר, מתי פעם האחרונה באמת מישהו הלך לקופת חולים ואמר לרופא שהוא בריא? בדרך כלל, כואב לי פה, כואב לי שם, ואתה מתווה עכשיו תוכנית מהפכנית במשרד הבריאות, שבעצם בא אדם, דופק בכך מספר, איך זה הולך, אני לא יודע כבר, ברוך השם, הרבה זמן לא הייתי אצל רופא, מקווה שלא יהיה. אני בריא, מה זה אומר? אז יש לנו בעצם את המודל הזה של ביקור בריא, הוא כבר קיים בעיקר ברפואת ילדים. אבל המודל הזה נכון וחשוב שהוא יהיה גם ברפואת מבוגרים. זאת אומרת, המפגש עם רופא או עם צוות רפואי, בעיקר בקהילה, לא צריכה להיות רק שבאמת לא מרגישים טוב או שמתפתחת מחלה חס וחלילה וכו', אלא אפשר להקדים תרופה למכה. זאת אומרת, אם אני נפגש עם רופא המשפחה שלי, ובגיל 40, 50, אולי פעם בשנה, ואנחנו יושבים ובעצם הרופא עושה הערכה של גורמי הסיכון שיש לי. זאת אומרת, האם יש השמנת יתר, חוסר פעילות גופנית, חס וחלילה ירידה במצב רוח, שומנים גבוהים, אישון וכולי, יש לפחות 40 גורמי סיכון שאם אני לא מאתר אותם מוקדם, זה יהווה מחלה, ואז זה לא מאוחר מדי, כי אף פעם לא מאוחר, כל עוד הנר דולק אפשר לתקן. אבל עדיף שנעשה מה שנקרא מניעה ראשונית מאשר מניעה שניונית. מניעה שניונית זה רק אחרי שהתפתחה המחלה. אז אם יש לי ביקור בריא פעם בשנה עם הרופא שלי, אנחנו ככה נוכל לזהות גורמי סיכון וללוות את האדם בהורדה, בקואוצ'ינג, בסוג של מה שנקרא case management, איזשהו סוג של ליווי מקצועי כדי לעזור לו להוריד את גורמי הסיכון לאורך זמן, בכך אנחנו נחסוך תחלואה באופן משמעותי ונוריד את ההוצאות הבריאות ברמה לאומית בשיעור של סכומים מאוד גדולים של מיליארדים. טבע האדם באמת שהוא כל הזמן מתלונן על מה שחסר לו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן לו כזה שפע וחסד, אבל תמיד נסתכל על מה שאין לו. מה שאין לו באמת, ואז באמת נכנסים לסטרס. למה אין לי? במקום להודות על מה שיש. איך קוראים באמת לאדם להודות על מה שיש לו? אתה קם בריא ושלם, אתה יכול לעשות דברים, יש לך משפחה, אבל יש נקודות מסוימות שלא, אתה לא מקשים, איך מביאים אותו למצב כזה שהוא יודע להודות על מה שיש לו?
אז קודם כל סטרס... אתה מדבר על כל השכבות באוכלוסייה. בהחלט. סטרס זה גורם סיכון לתחלואה, כמו שאמרת. מאיפה מגיע הסטרס? הסטרס יש לו הרבה מאוד מקורות. סטרס זה בעצם לחץ. כן, זה תחושה של לחץ. עקה או... עכשיו בתקופת הקורונה היה להרבה אנשים... נכון. תחושה כזאת, וואי, סגר, אני יכול ללכת למכולת, לא ללכת, מה יהיה? ואני דיברתי עם הרבה אנשים, והיה להם הרבה תחושה לחץ, וכמה אנשים אמרו לי, אולי אני צריך פסיכולוג, פסיכיאטר, אני לא יודע מה עובר עליי. אז אני אשמח שתיגע בנושא הזה. אז הנושא, כמו שאמרנו קודם, שהגורמי הסיכון הנפשיים, הם לא פחות משמעותיים מבחינת גורמים שגורמים לתחלואה, לא פחות מאשר גורמי הסיכון הגופניים שכולנו מכירים בעל פה. ולכן מאוד חשוב לזהות סטרס, לזהות גורמי סיכון, חרדה ודיכאון, ולהגיע לאנשי מקצוע ולטפל בזה. בביקור בריא, אחד הדברים שבודקים זה לא רק גורמי סיכון גופניים, גם גורמי סיכון נפשיים, גם חוסר תעסוקה, חוסר משמעות, בדידות שדיברנו. או למשל, כמו שהרב דיבר פה, אני קורא לעניין הזה, כשלאדם יש צער, אנחנו רואים איך המצב הנפשי הזה משפיע על הגוף, ואפשר ממש להסתכל, כשאני רואה פציינט, אני שואל את אותו ואת המשפחה, מתי התחילה המחלה? והרבה פעמים שאנחנו יורדים בציר הזמן, כשאנחנו מזהים את התחלת המחלה, אני שואל, האם קרה משהו משמעותי בחיים? איזשהו אירוע סטרסוגני? כמעט תמיד יש אירוע סטרסוגני שם. סכסוך גדול במשפחה שהוא גורם, איזשהו משהו נפשי. אני קורא לדבר כזה סטרס נפשי או איזשהו מועקה, כמו כיס מוגלה או מורסה נפשית. זאת אומרת, גם לאדם, אם יש לו אבסס, מורסה, גופני, כל האנטיביוטיקה שאני אתן לא יספיק, אלא אם כן אני אנקז את המורסה הזאת. אותו דבר שאני קורא לזה מורסה נפשית. אם לאדם יש איזושהי הרגשה קשה כלפי בן משפחה או מישהו אחר, או שמישהו פגע בו, והוא לא עושה עם זה תהליך של עיבוד, עד שאני לא מנקז את הכיס המוגלה הנפשי הזה, זה ישפיע על הגוף שלו, ויוריד את מצב הגופני. בצורה פיזית. זה בצורה פיזית. נורא, אז בדוקאות של לנקות את המוגלה, להוציא את החוצה. בעצם להוציא את כל הדברים האלו החוצה. מה, לדבר על זה? ניקוד הרעלים. לדבר על זה, לספר על זה, מה בדיוק? איך מנקים מוגלה? כתוב. אנשים צריכים ללכת לאיש מקצוע, מישהו שמבין, ומדברים על זה, מוציאים את זה החוצה, ומנתחים את הדברים. נכון. וכמה שיותר, כמו שהוא עושה עם סכסוכים, כמו שהדוקטור עושה, כמו שאני עושה בקאונצ'ינג. אפרופו פיוס, משפחת לורי לא רק ידוע בלפס בין אנשים, גם יש להם ארגון ידוע יד עזרה ושולמית, שמחלק מנות חמות ותבשילים ובית תבשיל, שהייתי בו לא פעם בלתת את הפעילות שם לילדים שבאמת אין להם מה לאכול בבית, נכון הרב עוז? כן, אז גם זה ארגון של מור אבי, שהוא גם... זה מתחיל, כשאדם רוצה לפעול במשהו, זה לא פשוט אני מחליט, ביום אחד אני אתחיל לפייס בין אנשים שרבים, או אני אתחיל להתחיל לחלק אוכל לילדים. אם ניקח לדוגמה את מור אבי, שהוא מנהל ארגון יד עזרה ושולמית, אצלו זה התחיל ברעב. הוא פשוט, בתור ילד, הוא הרגיש רעב. ההורים שלו לא היה להם אוכל להביא לו, והוא תמיד היה לו בראש. אני אגרום להרבה ילדים שיהיו במצב שאני נמצא בו עכשיו, שיהיה להם איזה פינה חמה שאני יכול לבוא ולהביא להם אוכל. וגם עניין של פיוסים. כשאדם רוצה להצליח באיזה משהו, הוא צריך לכוות את זה, הוא צריך להרגיש את זה, ואז את ההרגשה הזאת ואת מה שיש לו בתוך הלב, בתוך הרגש, להוציא את זה החוצה, וממש הוא יעשה את זה מהנשמה ובמסירות נפש. הכוח גדול. מוזיקה קצת ונחזור לך. Yeah.
מחיאות כפיים לחבר'ה מתנדבים כאן. תודה על האורגן שלמה שניידר, מתנדבים מצוינים שמשרחים את עם ישראל. אפרופו מתנדבים, אנחנו נדבר איתך, יש מחלקה מיוחדת שהם צריכים להתנדב בה, מתנדבים בה, נכון? אבל אנחנו מיד נדבר על זה, נוצא רק להפנות שאלה עוד לכאן חבר נהלת בלב אחד, רבי אמון שטרייכר. תן לי את התוצאות, אתה יודע, של ילדים באמת שזקוקים לכם עם צרכים מיוחדים. דוגמה של זה, מה זה צורך מיוחד? מה זה אומר? מה, נחות? זה אומר מה? צורך מיוחד, אנחנו בדרך כלל... יש צורך מיוחד קצת, יש צורך מיוחד? כן, זה הכול. כל מי שמתקשר בעצם למשרדי הארגון של בלב אחד, אנחנו בדרך כלל... תן לי דוגמה, תן לי דוגמה שצורך מיוחד. אז אני יכול להביא לך דוגמה לטאבלטים של הדרן שבלב אחד מחלקים אותם. היה ילד שהיה לאיזשהו תקופה, היה לו איזשהו נחות, הוא בעצם מוגבל, לא יכול ללכת לתלמוד תורה, לחדר שלו. בעצם, במקום להעביר לו את השיעמום, הטאבלט הפך את זה למצב ששם הוא בעצם למד את השיעורים, שהרי במסר לחדר, הכניס לו את השיעורים בתוך הטאבלט, ואז הוא פשוט, כל התקופה הזו שהוא היה בבית, הוא היה על הטאבלט וראה את השיעורים כמו שהוא היה ממש בתוך הכיתה שלו. כן. וזה בהחלט היה תקדים. ולגבי השאלה ששאלת, אנחנו בדרך כלל לא שואלים, משפחה שמתקשרת ואומרת, יש לנו ילד או ילדה עם צרכים מיוחדים, אנחנו לא מתחילים לשאול מה בדיוק אבל צריך לדאוג, אבל צריך קישורים, רפואיים, סוציאליים. כמובן, אבל אנחנו לא ניכנס לנקודה כדי לעשות איזשהו סלקציה. כל מי שפונה אלינו שיש צורך מיוחד, לפעמים יכול להיות גם צורך מיוחד, זה ילד שהוא קצת היפראקטיבי, וההורים לא יכולים לתפקד, לא שילד היפראקטיבי זה איזשהו בעיה. אז אתם מראה את הלין שלו. כן, אז הוא בעצם מגיע למשחקייה, או שמגיע לאירועים של בלב אחד, וככה ההורים יכולים לתפקד, ושאר המשפחה להמשיך אורח חיים בריא. כי ברגע שיש את המתנדבים העיקרים, שאתם רואים איזה שמחה הם מכניסים, פשוט אפשר להמשיך ככה את שגרת החיים. אז ההתנדבות, דוקטור קפו, ככה לסיכום. כן, אז הנושא, קודם כל, התנדבות זה חשוב למתנדב עצמו, אבל גם למי שמקבל את זה, ובמיוחד עכשיו בתקופות הקורונה, ובמיוחד ובמיוחד בתוך מחלקות הקורונה, ששם הצוות מאוד מאוד עסוק עם הרבה עומס של הטיפול עצמו, והמטופל עצמו רואה אדם שהוא נראה לא כל כך בדמות אדם. מהחלל. ככה סוג של אבם כזה, והוא מרגיש מאוד בודד, לא בגלל שהצוותים עושים עבודה מדהימה, ובאמת מגיע להם יישר כוח ענק, ובאמת מוסרים את הנפש למען החולים. אבל בסופו של דבר, בגלל הריבוי של העבודה שצריך לעשות... אני חושב שהנושא של ההתנדבות בא אחרי טענות קשות של בן משפחה, שלא זכו להתראות עם היקרים שלהם רגע לפני שהם נפטרו, השאירו אותם שעות, ימים שם בלי קשר, מה המצב הבריאות שלהם, מה לא, מה קרה להם, מה באמת קרה להם, אף אחד לא יודע שום דבר, פתאום מודיעים להם, שמע, האב המשפחה נפטר, זה איזשהו פינה ששמע... הרבה אנשים לא רצו להכניס את ההורים לתוך המחלקות קורונה, כי לא היה להם גישה. אז אני רוצה לספר איך זה, הבנתי שיש את הבעיה של הבדידות בתוך המחלקות, אבל הדבר ניכר בעיקר מסיפור שהיה לי, שאחד מהשרים המכובדים ממשלת ישראל נכנס למחלקות קורונה כדי לראות ולבקר אנשים. ואנחנו צופים על הכל מבחוץ, מבעד למסכים. ואני רואה שהשר עם הפמליה, ואני יודע שהוא מאוד לחוץ בזמן, נכנס והתחיל לדבר עם אישה מאושפזת. ואני רואה שהוא עומד שם עם כל הפמליה ומדבר ומדבר ומדבר. וזה לא נגמר, ואני אומר, אני יודע שהוא מאוד ממהר, ואני שואלת, הייתה שם האחות הראשית של המחלקה ושל בית הרפואה ושל האחות הראשית של משרד הבריאות, ואני שואל אותם, מה קורה פה? אז הם מספרים לי שהאישה הזאת הייתה מאושפזת במשך 3-4 שבועות, ולא היה לה כמעט עם מי לדבר, הצוות היה פשוט מאוד עסוק, הם מוסרים את הנפש כדי להציל חיים. וסוף סוף מישהו שבא לבקר היה יכול לשבת ולדבר ולהקשיב, אז היא ניצלה את ההזדמנות. מזה הבנתי שכאן חייבים להכניס מתנדבים לתוך מחלקות הקורונה, וברוך השם משרד הבריאות הוציא מכתב לכל מנהלי המוסדות הרפואיים שבו מכניסים היום, זה כבר הפך להיות סטנדרט, שיש מתנדבים בתוך מחלקות קורונה, ארגונים,
כמו שאתם עושים ומסמכים. למה מתנגדים שלנו, מי שבעצם יש לו, החלים מהנגיף הקורונה ויש לו נוגדנים? מחלימים, נכון, נכון. הם מגיעים לתוך המחלקה. אז חלק מהאנשים שבאמת כבר היו מאושפזים בעצמם, חוזרים כדי להתנדב. אם הם מתחת לגיל 40 והם כבר מחלימים, יש את ארגון גם לב חב"ד ועזר מציון, והרב פירר, ברוך השם, יש הרבה מתנדבים, תמיד צריך עוד, וכמובן לב אחד. הרבה מאוד, ומאוד מאוד חשוב כדי למנוע בדידות. הכללים, הכללים, מלחת על הכללים. סליחה? על הכללי הזהירות. כללי הזהירות מאוד מאוד חשוב, אנחנו חייבים, אי אפשר לצאת בלי. כמובן, מאוד מאוד חשוב, וכמה שחוזרים על הכללים, יש דברים שתמיד נשארים סימני שאלה. אז הדבר הבסיסי, כמובן, עכשיו כרגע הורדתי את המסכה כדי לדבר, אבל דבר ראשון, מסכת אף ופה. כן, אף ופה, זאת אומרת שאם המסכה היא לא על האף, היא לא מספיק יעילה. אז להקפיד על הדבר הזה. דבר שני, זה מניעת התקהלויות. דבר שלישי, זה הריחוק של 2 מטר, לכן אנחנו יושבים יותר רחוקים. ובתי כנסת, להקפיד על המספר של האנשים ולשמור על עברו. גם מי שיחלים מקורונה, וגם אדם צעיר, שיחסית הסיכון שלו יותר נמוך, אבל יש פה סיכון, גם אותם מחלימים צריכים גם לשמור לאותם כללים, וגם היום מי שמתחסן חייב להחזיר. למה באמת? זה שיחה להזדמנות. אני רוצה באמת להודות לך, דוקטור יקיר קאופמן. אני מאחל באמת רפואה שלמה לכולם. אמן. ושכמו שבפרשה שלנו, ויחי יעקב, שבאמת יהיה הרבה חיות. ובאמת שהקדוש ברוך יזכה אותנו לבריאות השלמה, וזה גאולה אמיתית והשלמה. תראה, כמו שאולי יעקב אבינו חי כמה 17 שנה, חי בבטחה, אף אחד לא הפריע לו, אולי בתקופה כזו דווקא כשיש סוף סוף זמן ללמוד ומנוחת הדעת, אפשר למצוא הכל וללמוד תורה, פנימיות התורה, הלכה, ניג לכל העניינים. הרב עוז הוא עם אברכים, אתם ממשיכים כרגיל. כן, ברוך השם, ממשיכים כרגיל, כמו שהרב אמר, לפי הכללים, עם קפסולות בצורה מסודרת. אבל אני אומר שדווקא בתקופה הזאת, כשיש ריחוק פיזי, צריך לקרב יותר את הלבבות. אנחנו יושבים פה וככה מדברים, כל אחד מהצד שלו, וזה כל כך כיף וכל כך געגוע, אז התקופה הזאת יצרה לכל אחד ואחד מאיתנו שהריחוק ולא להתקהל. אנחנו צריך כל אחד לדעת, לחבר. אני בעצמי הייתי שבוע שעבר חולה קורונה, ואמרתי לאשתי, תראי, אני עכשיו בבית, אסור לי לצאת. אז, ואני צריך לעשות דברים, אז ככה, ברוך השם, התחלנו קצת מסכת, והגיע איזה מחלים, וישב ולמד איתנו גם, עשה איתי חסד גדול. ואמרתי לאשתי, תראי, אני עובר עכשיו לאנשי קשר שלי, אני רוצה להסתכל, דווקא להתקשר, דווקא לכל אלה שאני לא צריך אותם, לשאול אותם בשלומם. התקשרתי לאמא של חמי. התקשרתי לאנשים שלא חלמו לקבל ממני טלפון. עם אמא של חמי דיברתי אולי איזה 40 דקות. אני מקווה שסיימת את הבידוד. כן, סיימתי, ברוך השם. בוודאי. אז ככה דיברתי איזה 40 דקות, ושבן אדם הרבה פעמים ירים טלפון לאנשים מבוגרים, שיש מאיתנו הרבה אנשים עסוקים, ודווקא בתקופה הזאת שיש זמן, להרים טלפון לאדם שהוא מבוגר, לאיזה סבא, לאיזה סבתא, לשאול בשלומם, לתת להם הרגשה של הביחד הזה, ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא יסיר את המגפה מעם ישראל. אמן. רב עוז דורי, תודה רבה לך. תודה לך, רב משה לנצמן. תודה לבעל אכסן שמארח אותנו כאן, רב רון שטרייכר, חבר הנהלת בלב אחד. תודה לשימי ולשלמה שניידר ולכל המתנדבים היקרים. תודה כמובן לאברהם קלייגר, כחברת הדרן, ולכן המלכה מנכ"ל התוכנית. לקוראים אורי רווח, לסיים איתכם, שימי, סמכו אותנו, מוצא שימי נשמה, כל מוצאי שבת, ועבורכם צופים יקרים, שבוע טוב ומבורך, חזק חזק, ונתחזק. אמן. Bye.
נשמה, להתראות, שבוע טוב, שבוע טוב.